问他好吗？למה הגר"א התנגד כל כך לחסידות עד שהחרים אותה וכתב שיכולה להביא למינות ואולי גם ציווה לשרוף ספרים, בשונה מהרוב המוחלט של גדולי ישראל בדורות האחרונים שלומדים גם החסידות, ולכל הפחות לא נלחמים נגדה. הרי הוא היה גאון עולם, שאי אפשר לתאר, ומן הסתם כל מה שנחשוב אנחנו על העניין, הוא כבר ידע. וגם הייתה לו אהבת ישראל עצומה, וידע את הפילוג שזה ייצור. אז למה בכל זאת החליט להילחם בתוך? הוא פחד שעל ידי דבר אחר, התלהבות, התרגשות, קשר עמוק עם אדם גדול, עסק בנסתרות, הפרזת יסוד השמחה במקום התורה. וזה יהיה חורבן. אבל פי שכל הדברים שאמרנו קודם הם חשובים, הם לא פסולים, הם נפשיים, קשר נפשי עם השם. והוא אמר קשר תורי של תורה עם השם. הרי אם הקדוש ברוך הוא היה רוצה, בכל הדברים האלה שמנינו ברשימה, הוא היה אומר, אבל הוא לא אמר. הוא אמר לשמור תורה ולקיים מצוות. ואהבת את השם אלוקיך, בכל לבבך, בכל נפשך, בכל מאודך. אומר רש"י, ומה היה הדרך לאהבתו? ושיננת לבנך ודיברת בם. והיו הדברים האלה לבבך, לימוד תורה. זה בספרי. גם מובא ברמב״ם, הלכה, ספר המצוות בהתחלה, על אהבת השם, מתוך לימוד. לימוד, זה מסודר, זה מדויק, זה אמת, זה מוחלט. יש תלמידי חכמים גדולים שיכולים להדריך אותנו מה נכון ולא נכון. אבל אם אנחנו הולכים על פי הנפשיות, אפשר להיגרר לכל מיני כיוונים. ריקים או לא נכונים. לכן הוא יצא למלחמת חורמה. והצליח. כלומר, בזכותו החסידות. התארה, נעשתה תורנית,
היום, החסידים, הם לומדים תורה, כמו הם מתנגדים. יש להם למדנים עצומים, גור ועוד, הרב אוזנר, וזה, למדנים אדירים, גם בלטניה כמובן, בדורות הקדמונים. הרב חיים מצאנס, עוד הרבה גאונים עצמיים. כל זה בזכות האש השורפת של הגאון בשביל. אם כי יש זרמים שלא הושפעו כל כך. ברסלב. יש שם דברים מאוד לא מובנים. זה לא מובן לומר שהם אומרים ננה נחמן. זה לא מובן להקים עיר שלמה שם באומן. זה לא מובן. זה לא מובן לרקוד יותר מדי. הנה, רואים. גם החב"ד. זה לא מובן לומר שהרבי היה נביא, ושהרבי לא מת. יש אפילו, אבל זה פלא קטן אפסי, שחב"ד דחו אותו. אמרו, מורים ורבינו, זה הקדוש ברוך הוא. זה הקסמות. אומנם, הבעל שם טוב, ולכן, החסידות עברה זיכוך. וזאת הסיבה שהיום אין התנגדות. אבל הזיכוך זה על ידי הגאון מווילנה. אני חושב שבעל תורה תמימה, הוא כתב ספר היסטוריה על גדולי עולם. הוא מספר שאביו ארוך השולחן נפגש עם בעל התניא. אמר לו בעל התניא, אומרים עלינו שאנחנו נגד הגאון מווילנה. הנה תראה מה אני לומד פה, הגאות הגאון מווילנה. ואנחנו מודים לו מאוד שהוא הציל אותנו מלגרר לכיוונים לא טובים. כמובן לא בלטניה, בלטניה הוא אדם גדול וקדוש. אבל התלמידים עלולים לגרר. אז הוא הציל, הנה בספר אורות, יש פסקה על זה, רק צריך למצוא אותה. עמוד בהם א', יש רוח ממוזג. הכוונה, שקט, שקול, שמתערב יפה עם העולם והחיים, עם סדרי המעשים, המצוות, והנהגות המידות,
איננו ניכר כל כך בפעולתו לעצמו, הוא לא עושה רושם, אבל הוא מגלה את כוחו הנאה והמסודר בכל עת שיגיע הדבר לידי תלמוד ולידי מעשה. הנה מצאנו, טוב מאוד שהוא שם פה. יופי. זה רוח הלכה. רוח תורה שבעל פה, המסדרת את הקודש, בורח החיים. לא כל כך בולט, לא כל כך מבריק, אבל מכוון בדרך האמת והשם. כשרוח זה מתוקן ומשוכלל כל צורכו, הרי הוא נעשה כיסא ובסיס עליון של אגדה עליונה, המשוטטת בגובה מרומים ותופסת את אמה ויוסד. על יוסד זה, אפשר ללמוד דברים נשגבים. אמנם יש רוח סער, זה החסידות, שאינו מתקשר עם הרוח הממוזג, פורץ וגדרים, ואינו מחכה לסידור למי שיבוסס. כלומר, יש דברים טובים לעתיד, אבל עוד לא באופן. לא, כבר בהווה, לא באופן. בסדרי חיים ותאוריהם, שיתאחדו במזג הקודש והטוב, ומגבוה ידעה עד עמקי תחתית ולא סידור. לא מסודר. לא יוכל להתערב עם חיים בני אדם המסודרים. בניין התורה, הקדושה, המידות. מוכרח הוא לקחת לו לעזר את החוצפה. כלומר, לא נורמלי. עזות דקדושה. תימוני. הורס. עזות ועוד מידות רעות כאלה. אז למה בעל שם טוב עשה? בצורך שעה, לעת מלחמה, יש רוח, זה נחוץ. הצלת נפש. חולה בית החולים, הוא צריך לקבל תרופות. תרופות מרגיעות. סמים, הוא צריך לקבל סמים. עם תופעות לוואי קשות. פירות מסודרים, לצורך שעה לעת מלחמה. מלחמה נגד השבתאות, לא יודע מה, הכפירה. נחוץ הוא, אבל אם ירצה, זמנית. צורך שעה, הוראת שעה. אבל אם ירצה להיקבע לסדר חיים קבועים, לא ירצה. פירות מסודרים וקבועים להיות ראויים למחיית דור דורים לא ייתן. יתגדר מה במה הם עסוקים. יתגדר בגד העליונה, סיפורי דברים עליונים, נשגבים, מלאכים, בחוכמות נסתרות, בגיונות עליונים, במחזות גדולים, סיפורים מופלאים, הערב עשר, בפלאים, במופתים, בתפילה של מסירות נפש, בסגולות של קישור נשמות, פליא פליאות של נוערים של מחשקים. אבל אותו היושר העליון, יושר, איזון, ממוזג, האור המתוק והמקובל, המתוקה והמקובל, ממאה של האורחים לבד, זה יחסור לו. מה שאומר פה זה על כל העולם. עכשיו בישראל יגלה רק בצורה של סעד להתראה. לבצור חיל בעת זעם, להתקרב ומלחמה. ובא לתיקונה שלהם, הרוח הזאת, שהיא מתחזקת ומשתרשת ביהדות העתיקה, מתחברת. תורת הפירושים. פירושים. לומדי תורה. לכל גודלה, אורכה, עומגה ורוחבה, עם כל המכה ואחראה, עם כל החילה, וזה בתוקפה שהיא קולטת, הקולטת, אבל המטה, עלית, עילית ותחתית, כוחים בה. עכשיו, אם אנחנו מסתכלים במקור, שמונה פסים. היי, קוף תפחת
כתוב פה ככה. בישראל יגלה רק בצורה של סד ישראל, לביסור חיל בעת זעם, לבסור חיל וזעם, לביסור חיל, בעת קרב ומלחמה, נקודה. היהדות העתיקה. כלומר, המילים האלה, ריבה לתיקונה השלם כשהיא מתחזקת ומשתרשת, זה הוספה של רבין הרב סודה. פה זה לא כתוב. פה יש שלילה בשמונה קבצים. הרב סודה ריקר. ותיקן. ואמר שאפשר לתקן. מה, הרב קוק לא יודע שאפשר לתקן, ודאי יודע הכל, אבל זה לא היה הנושא שלו. אם אנחנו רואים עכשיו דברים מוזרים של חסידי ברסלב, אמירות מוזרות של חסידי חב"ד, לא כולם, אבל חלק. אנחנו לא מתקשים להבין נגד מה לחם הגאון מוויל. כשרבינו, הרב ציודה היה מדבר, מדי פעם מזכיר, בצורה תקיפה. את דברי הגאון מוויל, נגד החסידות. פעם הוא הסביר למה הוא מדבר נגד החסידות. שהוא מזהיר, לא על החסידות, אלא כדי שזה לא יקרה לנו. יש לנו הנתונים ההתחלתיים, שיקרה לנו אותו דבר. יש לנו שלושה דברים משותפים לנו ולחסידות. א', לימוד פנימיות. ב', יסוד השמחה. ג', קשר עם אדם ענק שבענקים. והוא לא רוצה שיקרה לנו אותו דבר. זה לא כדי לדבר נגד החסידות, שזה כבר היה, והלך. אלא כדי שלא יקרה לנו. יש היום דבר שנקרא נאו-חסידות. יכול להיות שזה מה ש... אבל שהגאון מבין לפחד שיקרה. מה קורה בנאו-חסידות? צריך לפגוש את האל בכל מקום. שרים זה האל. מטיילים בעיר... זה האל. לימודי חול, זה גם האל. הרי הוא בנה את החול, הוא בנה את העיפרון הזה. לשיר, זה האל. וכן הלאה. וכן. טוב, ש... ומה דעת הרב בעניין מנהגים מרוקו, שרב ועדי אמר, שיש לבטל אותם, כי ספרדים קיבלו דעת מרן. כל ראש ישיבה יחליט מה קורה בישיבה שלו. כל העולם קיבל דעת מרן. שלדעתו אשכנזים צריכים להיות ספרדים. אבל לא נהוג כן אצל אשכנזים.
אז גם לא נהו כן אצל היהודים שבאים מצפון אפריקה. מניין לרבי, לרב יוסף, שכולם קיבלו מנהג שיטת השולחן ארוך. אין לזה מקור ברוך. הוא אומר ש 250 רבנים קיבלו. כתוב מקום אחד. אבל זה לא כתוב בזמן השולחן ארוך. זה כתוב הרבה זמן אחר כך. ואפילו בארץ ישראל, בזמנו לא גם קיבלו. חכמי ירושלים חלקו על חכמי צפת. וגם בצפת לא כולם קיבלו דבריו. כגון לגבי שמיטה וכו'. שדה של גויים, ושפטיליז וכו'. רב יוסף קרו, הוא מסביר בהקדמת בית יוסף. שהוא ראה שלושה סוגי ספרדים. ויש ביניהם הבדלים. וזה לא טוב. צריך לעשות נוסח אחיד. יש ספרדים. מספרד. שהולכים כדת הראש. יש ספרדים מצפון אפריקה. עריף. רבי יצחק אלפסי. פז. פס. ויש ספרדים ממצרים וכולו, רמב״ם. אז הוא בונה בדין, רמב״ם רפחוש. איך הוא פוסק? שניים נגד אחד. אז יוצא שלפעמים נפסק הרמב״ם, לפעמים פריף, לפעמים כבר ראש. מקשה עליו המהרש"ל, מה זה? איזה סברה? למה הרמב״ם ריב ראש? יש עוד גדולי עולם. רש"י? תוספות? כמובן, גם הבית יוסף ידע את זה. הוא אומר, אני לא מתייחס למי שיש לו שיטה. רש"י תוספות. יהיה לרד ברש"י תוספות. אלא לילה. שהם נבוכים. אני לא בא לשנות, מי שיודע לאן ללכת שילך, אלא אלה שנבוכים, נעשה דבר אחי. אבל היהודים מצפון אפריקה הם לא נבוכים. הם לא קיבלו את השולחן ארוך לכל דבר. הם הרבה פעמים הולכים כמו הראש. כי הראש היה רב בספרד, אחר כך גירוש יהודי ספרד, צפון אפריקה. זו פסיקה שקדמה לשולחן. ולכן, יהודים מצפון אפריקה, מרוקו, אפריקה, יעשו כמנהגם. יש הרבה ספרי הלכה שמבררים איך עושים. מי שאין לו כסף לקנות, נשאל את הרב צרויה, שאבותיו בטעות גרו במרוק. ואבותיי בטעות גרו בפולניה. מי שתימני ישאל את הרב צוברי, שאבותיו בטעות גרו בתימן. ברוך השם, תיקן את הטעות. יש פה עוד שאלה. אבל אנחנו לא נספיק על סדרי לימוד בישיבה, נשאיר את זה למחר. שלום.